אומר הרמח"ל, יש אנשים אומרים, עזוב אותי אחי, עזוב אותי, מה אני צריך להיות דתי, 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 אנחנו עושים את זה דתי, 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 לדעתי. מה חייב להיות אדמור? מה אתה רוצה להיות אדמור? חמם מים? מה זה? רבותיי, הוא אומר, אדם אומר, אני בעולם הבא לא רוצה להיות בגן עדן בפנים, איפה הצדיקים, אני רוצה להיות באיפה הכניסה בהתחלה. מה אכפת לי? ואני דתי לייט. אומר הרמח"ל, יש לי שתי שאלות לאיש הזה, תשמעו איזה יופי. שאלה ראשונה, יש לי אליך. תגיד לי, מי אמר לך שתהיה בעולם הבא בכניסה, בגן עדן בכניסה, אולי תהיה בגיהנום בפנים? זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה שאני רוצה לשאול אותך, זה תגיד לי, אתה אומר שמוכן להיות בכניסה לגן עדן, לו יהי כי דבריך, בוא נאמר שתהיה בכניסה. ואתה אומר שזה לא מפריע לך. אומר, תדע לך שאתה שקרן. ואני אוכיח לך, למה? תגיד לי, בעולם הזה, שאתה יודע שהעולם הזה הוא הבל, והוא שקר, ואחריהם בפיהם ירצו סלע, גמרא מסכת שבת. כל אדם, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה בהלוויה, שמו שיח של אנשים, אללה מחיית דינק, מה זה בן אדם החיים, מה זה בן אדם, לשווה גרוש. אללה, אתמול היה פה, מה זה בן אדם, לא שווה כלום, תאמין לי. מה שווה הכסף, תאמין לי, הכל חרדחי. ואחרי זה דרות, יושב, תוכן לפה. מטען צינור, ויאללה. לפני רגע אמרת אבל אבלים, אמר כהלת, אבל אבלים. תשמע, האבל הזה ממש מעניין. בואו נבדוק אותו. אומר הרב, תגיד לי על העולם הזה שאתה יודע שהוא אבל, ואתה אומר, תשמע, הכל סטויות בסוף מדים. ובכל זאת, בעולם הזה, האבל הזה שאתה יודע שהוא אבל, אתה מקנה בחבר שלך שקנה וילה, פולבו, וינטלטור, כל מה שמתחיל בוו, נהיה לך וו גרירה במוח שלך. מה איתי? מה איתי? למה לא אני? אם משהו ממש לו כסף. תגיד, הוא לקח מאמא שלך? יש לו כסף, אז משנה איפה. צריך לבוא להגיד לך, שמע, קניתי אוטו, לקחתי כסף מדוד שלי. מה זה שיגיד לך? לקחתי הלוואה. מה זה? זה חדוך? וכולם מוכרים את הלב שלהם. ואני אומר לכם, רבותיי, היום, איך אמר פעם הרב, יש הרב עמנואל דילה, השם ישמור אותו, פעם הוא אמר, פעם אישה הייתה קונה שמלה יפה, והיא פרווה בחורף כדי שיהיה לה חם. היום היא קונה שמלה יפה כדי שלשכנה שאתה כשתירות יהיה לה קר. היא קופת מסכן, איזה שמלה יוצא לעיניים שלה. אנשים היום נהנים להוציא עיניים. ימותו הקנאים. איזה כיף, אבל תסתכל. שורך תבוח לעיניך או ממנו לא תוכל. השני, תתמות אותי. הלו, שאלה לי אליך אח שלי. יכולת לסבול את השכן מעליך שעבד בזבל? והגיע עם מרצדס לחניה, ופתאום קנה וילה, שחשבת אותו חדל אישים, כן או לא? עזוב אותו! אני לוקח אפילו את השכן שלך שכן יש לו כסף, פתאום הביא אוטו הכי חדשני והכי חדש, והכי יקר במיליון 200,000. מסכן, נתקע לו ארוך. צריך להביא מדה. רבותיי, הבן אדם הולך למות. הבן אדם, הדופק, עולה לו, על העץ דם, הכל משתולל, מה קרה? מאיפה בחיית דינק, מאיפה? אומר הרמח"ל, תגיד לי, על העולם הזה, המטופש הזה, שאתה מודה שהוא שטויות, אתה לא יכול לסבול. למה בא? וכאן גם, אומר הרמח"ל, עוד דבר, לא בהכרח שאתה יכול להשיג את מה שיש לחבר שלך, השם השפיע עליו עושר ועליך לא. זה נגזר עליך בשעת הלידה. זה משהו שנגזר. כשהאדם נולד, כבר מסכת נידה אומרת, יש מלאך ששמו, לא משנה, שהוא לוקח את הטיפה, שעתיד האדם להיוולד מן אביות לפני הבורא יתברך, ואמר לו, ריבונו שלום, טיפה זו מתה עליה. הקדוש ברוך הוא אומר, יהיה שמן, יהיה רזה, יהיה גבוה, יהיה נמוך, יהיה חזק, יהיה חלש, יהיה בריא, יהיה חולה, יהיה יפה, יהיה מכוער, יהיה בטטה, יהיה מטבוחה. איזה עיניים יהיה לו? עיניים של סינים, יפנים, אינדיאנים. עין אחת גדולה, אחת קטנה, אחת אריך, אחת קצר ואחת בינוני, כמו פתח אליהו. וואלה אח שלי, זה יהיה לו שיער ליפה, זה יהיה לו שיער קוצים, זה יהיה לו שיער חלק, זה יהיה לו שיער בלונדיני, זה שטני, זה בלוז, זה יהיה ג'ינג'י, זה יהיה חלודה. בואנה, הכל כתוב אח שלי, איזה רגליים יהיה לו, יהיה לו פטריות ברגליים או לא יהיה לו פטריות ברגליים, גם זה כתוב. יהיה צדיק או רשע? לא כתוב, על זה נאמר הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים אח שלי.
אומר הרמח"ל, תראה, הרי גם אם תנסה להיות עשיר, אתה לא תהיה. כן? אתה לא תהיה. כי לא נגזר עליך להיות עשיר. אבל תגיד לי, להיות צדיק, אתה כן יכול. כן? כי זה לא בידי שמיים, זה בידך. אומר הרמח"ל, וזה אתה תראה בעולם הבא. הרי בעולם הזה, גם אם תעשה סלטות, אתה לא תוכל להגיד.